חדשות ספורט, יום שישי, 22 ביולי. מזל טוב לקבוצת ביתר ירושלים, שהעפילה אתמול לסיבוב השלישי של מוקדמות הליגה האירופית, למרות שהיא הפסידה 3-2 בקפריסין לאומוניה ניקוסיה. בסיכום שני המשחקים, התוצאה שוויון 3-3 בין ביתר ירושלים לאומוניה ניקוסיה, ובזכות יחס שערי חוץ עלתה ביתר ירושלים לשלב השלישי של מוקדמות הליגה האירופית, שם היא תפגוש את אלגבה הלטבית. המשחק הראשון יהיה בלטביה בעוד שבוע, והגומלין בטדי בירושלים בעוד שבועיים בערך. אתמול כבשו לביתר ירושלים במשחק צמד של אצילי, דקה 17, והשני בפנדל בדקה 45. לקבוצת אומוניה ניקוסיה כבשו אמיר אגייב דקה 26, שרידן בפנדל דקה 45, רושיאס דקה 81. קבוצה ישראלית נוספת שעלתה אתמול לסיבוב השלישי של מוקדמות הליגה האירופית היא מכבי תל אביב, אחרי שמכבי תל אביב ניצחה בנתניה 2-1 את קריית מקזחסטן. במכבי תל אביב כבשו טל בן חיים, חלוץ, דקה 5, וגל אלברמן, דקה 86. בקבוצה מקזחסטן, קריית השווה זמנית את התוצאות ל-1-1 גוהו בדקה ה-64. מכבי תל אביב תפגוש בסיבוב השלישי של מוקדמות הליגה האירופית את הקבוצה הרומנית פנדורי. המשחק הראשון יהיה בעוד שבוע ברומניה, והגומלין בעוד שבועיים לערך בארץ. אתמול מכבי חיפה הותחה בסיבוב השני, של מוקדמות הליגה האירופית, אחרי שהפסידה בבעיטות הכרעה מ-11 מטר במשחק באסטוניה. היא הפסידה בבעיטות הכרעה מ-11 מטר 5-3, היא הפסידה לנומי קליו האסטונית. בתום 90 דקות ובתום 120 דקות התוצאה הייתה שוויון 1-1 בין מכבי חיפה לנומי קליו במשחק שהיה באסטוניה. בדקה ה-33 מכבי חיפה עלתה ליתרון 1-0 מפנדל של רוקביצה. בדקה ה-90 השווה שחקן נומי קליו את התוצאות ל-1-1 נמלו. בסיום 90 דקות ובסיום 120 דקות שוויון 1-1, ומכבי חיפה כאמור הותחה בסיבוב השני של מוקדמות הליגה האירופית. כדורגל, אביחי ידין ישחק בקבוצת הפועל תל אביב. כדורגל, טוטו תמוז ישחק בליגה הסינית השנייה בקבוצת תחתית. כדורגל, יולן לופטגי הוא מאמן נבחרת ספרד בכדורגל. בעבר הוא זכה באליפות אירופה לנבחרות צעירות שהייתה בישראל. הוא זכה עם נבחרת ספרד באליפות אירופה לנבחרות צעירות שהייתה בישראל בשנת 2013. הוא זכה עם נבחרת ספרד באליפות זו שהתקיימה כאמור בישראל. במשחק הגמר הוא זכה בתור מאמן. כאמור, הוא זכה בתור מאמן נבחרת ספרד. בתור מאמן נבחרת ספרד, הוא זכה עם נבחרת ספרד באליפות אירופה לנבחרות צעירות שהייתה בישראל. במשחק הגמר ניצחה ספרד 4-2 את נבחרת איטליה. כדורגל, היום בגביע האלופות הבינלאומי הפסידה מנצ'סטר יונייטד 1-4 לדורטמונד. מריו גוצה, שחקנה החדש של דורטמונד, עדיין לא שותף במשחק זה. אולימפיאדה, איגוד בית הדין דחה את הערעור. בית הדין העליון, בית הדין הגבוה לערעורים בספורט, CAS, דחה את הערעור של אתלטים הרוסים, והאתלטים הרוסים לא יוכלו להשתתף
באולימפיאדת ריו, בית הדין הגבוה לערעורים בספורט ה-CAS כאמור זכה את הערעור של האתלטים הרוסים, והאתלטים הרוסים לא יוכלו להשתתף באולימפיאדת ריו. כאמור, האתלטים הרוסים לא יוכלו להשתתף באולימפיאדת ריו אחרי שבית הדין הגבוה לערעורים בספורט בלוזאן, ה-CAS, דחה את הערעור. עד כאן חדשות ספורט. להתראות.